אנחנו נפתח את הערב בדברים של מנהלת הספרייה של מרכז פליציה בלומנטל למוזיקה, גברת יוכבד שוורץ. בהזדמנות זאת, קודם כל אנחנו רוצים להודות ליוכבד על המקום המקסים הזה שהסכים לארח את הערב. אז אני כבר מזמין את יוכבד לסדר את הדברים. תודה רבה. יוכבד, מנהלת מרכז המוסיקה והספרייה של פליציה בלומנטל, מוסיקאית וחובבת מחול מרחוק. ערב טוב, אורחות ואורחים. ערב טוב, יוצרי הערב והדוברים בו. ערב טוב לויקי, מנהלת הארכיון, וערב טוב לאירה, יד ימינה, בכל המובנים. ולכל העושים במלאכה החשובה והמענגת הזאת. הקשר בין המוזיקה למחול הוא עתיק יומי. המחול והמוזיקה מחוברים זה לזו בתרומה. מבחינה זו מהווה האכסניה שלנו בית טבעי לערב הזה. המחול היווה ומהווה נקודת מוצא ונקודת סיום ליצירה המוזיקלית. הוא מנהל איתה דיאלוג מתמשך. שניהם ביחד מהווים אמצעי ביטוי לא מילולי, ובזכות זאת עשיר מאוד ומגוון מאוד לאדם. קשת רחבה מאוד של תחושות אנושיות באות לידי ביטוי במחול, והוא המאזן לא פעם את המורכבות שבחיים. דווקא משום כך יש חשיבות עצומה לארכיון המחול. עובדת קיומו, אוסף עשיר, נוח, מסודר ונגיש, היא המאפשרת ליוצרים להעשיר את מקורות ההשראה שלהם, ליצור תוך הישענות על מסורות עבר. לציון מלאת 10 שנים לפטירת מייסדו של הארכיון, בערב העיון הזה, אני רוצה לברך גם את הארכיון, וגם את ויקי ואירה, ואת כולכם, בברכה של הצלחה, של התפתחות. אני מקווה שהארכיון וגם יוצרי המחול ואוהביו בארץ ימשיכו בעשייה הפורה והחשובה שלהם, שהתרומה שלה לחיי התרבות בארץ היא כל כך חשובה. ערב טוב ותהנו. תודה רבה ליוכבד, וקודם כל תראו איזה יופי, לא נבט, אחר הזורן של יפה. יפה, מיקי כל הכבוד על הבחירה. ליאור, אוקיי. ליאור, כל הכבוד על הבחירה. לפני שליאור תעלה על הבמה, ליאור המלכאלי, אני רוצה לקרוא שיר קצר של רדיו, שבעצם מבטא את האהבה או את האהבה למחול שהייתה לרדו. רדו בכלל אהב תרבות ואומנות ויצירה ושירה וספרות, וכמובן גם יצר וגם כתב במשך שנים רבות. כתב על תיאטרון, על מחול בארץ ורומניה, שם הוא נולד. והשיר הזה אולי מבטא במובן מסוים את התפיסה שלו לגבי ריקוד. אז השיר נקרא תפילה. אלוהים מדבר דרך גופו של רקדן, זרימה רגועה של נהר עשיר במים צלולים, התרוצצות של שערה הורסת יערות, או עמידת הסלע מול שמיים. ששת ימי הבריאה חוזרים על פני העולם. כשרקדן מחולל, העולם כולו נראה צעיר כמו ביום הראשון, אחרי מנוחה ראשונה. גן עדן קיים, ובו אדם וחווה לא יודעים שירומים הם ושונים. הרקדן נע, וכאדם וחווה לפני הגירוש לא יודע שאלוהים חולם בגופו. זהו, כאילו, אלוהים חולם בגופו, כאילו, הדבר הזה של האלוהים בתוך הגוף של הרקדן ובריקוד. אני רוצה להזמין
עוד רגע את ליאורה מלכה, חלק מהדמויות שהיום ידברו, דמויות שהיה להם איזה בונד מאוד חזק עם רדו. רדו היה טיפוס כזה שהיו אנשים שהתאהבו בו והוא התאהב בהם, ואז היה מין קשר מתמשך וארוך ומאוד פורה בדרך כלל. אחד מהקשרים האלה היה ליאורה מלכה ילין, שהם הכירו והתאהבו, וזה היה מאוד פורה, הזמינו אותו ל... ליאורה היא מרצה בחוג לתיאטרון באוניברסיטת תל אביב, וחוקרת תיאטרון ומחול, ומלמד גם במכללה האקדמית לחברה ואומניות נתניה. הפעם אני קוראה, אני מזדהה לפני כן, אני מוכרת שפספסתי את כל ה... הרזומה שכחתי לקרוא, אז אני קורא את כל הרזומה כמו שצריך. ובמשך שנים באמת הייתה להם חברות מאוד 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 יפה ומאוד פורה, וליאורה גם במובנים מסוימים המשיכה את דרכו של רדו. רדו נתן הרצאות רבות בספרייה למחול, על מחול כמובן, ועל קשרים בין מחול ותיאטרון ואינטרדיסציפלינריות, וליאורה בעצם הייתה סוג של יורשת, כי המשיכה לתת לאחר מותו הרצאות בספרייה למחול. אז אני מתכבד להזמין את ליאורה מלכה. מקצועי לגמרי, הוא היה אישי מאוד. והדברים שלי הם מאוד אישיים על רדו, ורדו כאדם, רדו כמנהל הספרייה למחול, אבל בעיקר ובעיקר כאדם. שכל מי שהכיר אותו ידע ולמד להעריך ולאהוב אותו, כמו ששי אמר קודם. ואני ממש ממש במקרה הגעתי להכיר את רדו, כי לא תכננתי להיות חוקרת מחול. עסקתי בהיסטוריה, ארכיאולוגיה, תיאטרון, וכשהגעתי למחול שמקטנות, אני אהבתי מחול וראיתי מחול, הגעתי ויום אחד באוניברסיטה ביקשו ממני לתת קורס על המחול. ואחרי סירוב וסירוב, בסוף הסכמתי והגעתי לספרייה למחול. לפני השיפוץ, אני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל אי אפשר היה להיכנס לספרייה למחול מבלי לעבור דרך רדו. הוא ישב שם בחדר הכניסה, והוא ממש בחן כל מי שמגיע ונתן אישורים בדרכים שונות, או לא נתן אישורים, וכך הכרתי את רדו. וזהו, ומאותו רגע נוצר בינינו באמת, כמו ששי אמר, קשר הדוק מאוד, אישי מאוד. אפילו תראו מה זה, חזרתי בזכות רדו, לא מחשב, כתבתי. זה רדו מבחינתי, לא יכולתי דרך המחשב לעבוד, אז זה אישי, זה הקשר. וברשותכם אני אקריא את הדברים, בואו נראה איך אני עושה את זה. אוקיי, זה בסדר ככה שומעים? רדו אהב מחול, אהב אומנות. אהב אמנים, הטובים שבהם כמובן. אהב האנשים שהבינו, העריכו ואהבו כמוהו אומנות. רדו אהב לאהוב, הוא ממש. ואהבתו הייתה עמוקה, הרגשית, לפעמים הרגשנית ועוצמתית. כעוצמת אהבה, כך גם אי אהבה. לא אומר שנאה, מעולם לא ראיתי או שמעתי את רדו שונא, אז לא שנאה.
אבל הוא היה מבקר חריף, חריף שכל וחריף לשון, וכשהוא לא אהב עד הסוף. במעשה, כל דרכו הייתה עד הסוף. בלי אמצע, בלי בינוניות וללא פשרות. יותר מכל אהב רדו לאסוף סביבו אנשים. נשים וגברים שמצא בהם משהו, לא תמיד הבנו את המשהו, אבל משהו, איזה זיג או ניצוץ, ניצוץ אישיות ייחודי, עם סקרנות, כישרון ובעיקר התמסרות לעשייה שלהם. ואנשים אלה אהבו לפגוש את הרדו ולראות את עצמם דרך אותו ניצוץ שהוא זהה, ולשמוע אותו וללמוד ממנו, כי רדו היה מורה גדול מאוד. היה לעולם ידע ללא גבולות, ממש מרחבים מתפשטים של מידע ואסוציאציות וקשרים והקשרים, וזה תמיד התחיל במקום כלשהו והגיע, אף פעם לא ידענו לאן, אבל הגיע למקומות אחרים. והוא אהב לחלוק, זה לא ברור מאליו כלל וכלל, הוא אהב לחלוק את הידע הזה ולחשוב יחד ולהתלהב יחד. תמיד רצה לדעת מה כל אחד מהאנשיו עושה עכשיו, מה לומדים, מלמדים ויוצרים, והוא ידע להקשיב ולהתלהב, בעיקר אם זיהה איזה כיוון חדש בדברים או חשיבה מקורית. ותמיד היו לו עצות, מחשבות וכיוונים אפשריים לבדיקה. והוא שמע בין המילים. לפעמים זיהה כיוונים שהיו לנו בראש, אבל עדיין לא התגבשו למילים. והוא עזר למצוא את המילים ולחדד את המחשבות. בשאלות שלו, בהמלצות, הצעות, אבל זה לחדד. הקשב וההתלהבות שלו הדביק אותי בכל פגישה. וכך, אחרי כל פגישה איתו, חזרתי הביתה בתרוממות רוח. עם אנרגיות חדשות לכתיבה, לעשייה, חומרים, לבדיקה. לכן בעיניי רדו הוא מנטור, במובן הקלאסי של המילה. לא רק מורה, אלא מנחה ומדריך. מדריך מעשי ורוחני. למחור ואומנות, במעשה מדריך לחיים. זה היה הכוח והעוצמה, וזו הייתה העוצמה של רדו. הוא חדר למעמקי הנשמה והתודעה של תלמידיו, וכולנו במעשה היינו תלמידיו של רדו. כולנו שמענו את קולו ואת דבריו, גם כשלא היה לצידנו. וזה מעניין. לא רק בחייו היה מנטור, אלא גם היום, עשור לאחר מותו, קולו עדיין נשמע בראשנו, ודבריו עדיין חקוקים בתודעתנו. סיפור קטן. ביום שישי האחרון, שי, שיזם את הערב הזה, וכך אנחנו כולנו מודים לו, שי התקשר אליי לתאומים אחרונים לקראת הערב. ותוך כדי שיחה, כמובן שדיברנו על רדו, ושנינו הסכמנו שהוא עדיין מנטור. ושנינו צחקנו למשפט השגור בפינו ובפי כל מי שהיה בקשר קרוב עם רדו. המשפט הזה, רדו אמר, כן? וכך אנחנו חזרנו על הדברים שרדו אמר. זה שקע, זה הדהד. העידודים האלה הם חשובים מאוד. כי כשרדו אמר,
היינו חייבים להקשיב. מחויבות עצמית, כן? היינו חייבים להקשיב, לבדוק ולבחון את דבריו, ורק אחר כך להחליט אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים, מקבלים או לא מקבלים, ומה ואיך מקבלים, ואז כמובן חוזרים אליו. מה שאומר שזה היה דיאלוג. רדו היה מנטור דיאלוגי, במובן הבוברייני, קצת אקדמיה. משפט אחד, בין שני אנשים שהם סובייקטים אינדיבידואליים בעיני עצמם ובעיני האחר, וכך הם מפתחים את הדיאלוג ביניהם. שי, אתה מוצא את עצמך מדבר עם רדו ככה מדי פעם? בוודאי, ויקי, בוודאי. כל מי שהכיר אותו עדיין מדבר איתו. את שי, את ויקי ואחרים, אני פגשתי אצל רדו, דרך רדו. הוא שידך בינינו, והוא בהחלט ידע מה הוא עושה. והנה ויקי דוגמה מצוינת לעין החדש שלו. ויקי הייתה בתחילת דרכה בספרייה, ועם הצניעות הזו הידועה שלה, קצת נחבאה לכלים. כך שאנחנו עדיין לא ראינו, אבל רדו זיהה את האיכויות, את המסירות שלה ואת האהבה שלה. והוא צדק לגמרי. עכשיו כולנו יודעים. אבל הוא ראה שאנחנו עוד לא ראינו כלום, כן? עכשיו אני עוברת לסיפור אישי קטן שישקף יפה את כל מה שאמרתי. לפני שנים בן זוגי ואני החלטנו לטייל ביוון, והנה בפגישה עם רדו, אחת הפגישות איתו, אני מספרת לו שאנחנו נוסעים ביוון, אתונה, אחר כך איים. אתם לא תאמינו, אני לא אמנתי. מיד, אבל מיד. פנת התלהבות כזה נשפח ממנו, והוא לא הפסיק באנרגיות, רדו עדים וזה, וכאלה אנרגיות, וכזה שצף קצף מדבר על יוון. רדו מאוד מאוד אהב את יוון, והיה לו איזשהו קשר שהיה גם פיזי וגם רוחני. בכלל, הייתה לו יכולת לקשר רוחני, קשר אפילו מיסטי, הייתי אומר, עם מקומות. הוא סיפר לי גם על ירושלים. שכל פעם שהוא נוסע לירושלים, הוא חש, הוא חש ככה בכל איבריו, הוא חש את עומק ההיסטוריה של ירושלים וכן הלאה. ויוון, הקלאסיקה, ארץ התרבות שלנו, הוא מאוד אהב את יוון. וכמובן, הוא נתן לי המלצות וגם הנחיות. כשאבא אתונה אמר, את חייבת לבקר במוזיאון הארכיאולוגי. ושם תלכי לאולם הזה והזה, ותגיעי לפינה הזו והזו, ותמצאי תבליט שהוא לדעתי מקור ההשראה וההשפעה החשוב ביותר על הכוריאוגרפיה של מיז'ינסקי ביצירת האוונגרד שלו. אחר הצהריים של הפאון. כאן אני צריכה להעביר נקודה קטנה. קיים ויכוח רב שנים בין החוקרי ואנשי מחול, האם מיז'ינסקי לקח השראה מאומנות יוונית או לא, ובאמת זה נמשך שנים על שנים, ועד היום אין הסכמה, כי רדו לא כתב את המאמר שלו. ורדו האמין שהוא מצא את ההוכחה החותכת שניז'ינסקי אכן הושפע מאמנות יוונית ארכאית, כן? לא קלאסית כמובן, ארכאית. הוא גם התחיל לכתוב את המאמר בנושא, אבל הוא לא סיים אותו. ואנחנו נחזור לביקור. אוקיי, הגעתי לאתונה, וכמובן שלחתי למוזיאון. וכמובן שנכנסתי לאולם המדובר, רדו אמר, לא? והנה אני הולכת למקום שציין,
ולא רואה דפה. עושה סיום בבלה ולא רואה דפה. ואני כבר מתוסכלת לגמרי, שלא לדבר על הנבוכה, איך אני אפגוש את אימיו של רדו בלי איזה ציון או משהו. טוב, אחרי שהזמן עובר ועובר, החלטתי שזה, זה איננו. אוקיי? אנחנו עוזבים את העולם, ורגע לפני היציאה, אתם מכירים את ההרגשה הזו שלא נותנת לעשות, אני מפנה מבט בכל זאת ככה. מבט אחרון להסתכל על העולם. והנה הפלא, ממרחק אני רואה את התבליט. ואני מיד הולכת לשם, בקצה השני של העולם, ואני כמובן, כולי אושר, מסתכלת, מצלמת, קוראת, בודקת, ואומרת לעצמי, בחיי רדו צודק. ממש. הנה אני, תכף אראה לכם ציום ותבדקו לעצמכם. אבל רגע לפני כן תזכורת קטנה מהיצירה עצמה. באחר הצהריים של הפרעון, בביצוע של רודולף נורייב, הרקדן האהוב על רדו המוערך בעיני רדו, וזה בכלל יצירת מופת בעיניו ובעיני האחרים. נורייב עם הג'ופרי בלה. בואו נראה. ממש כמה דקות. Thank you.
שותפה ביצירה הזו, וזה כל פעם מרגש אותי מחדש. ואפשר להבין למה רדו הריץ את היצירה הזו ואת הרקדן הזה, שאפשר היה לראות את יכולת ההבעה העצומה שלו, וכמה הוא שקוע ונותן את כולו למקום שלו. זה הסוד של אותו משהו שרדו מצא באנשים. ועכשיו בואו נראה את התבליט. בבקשה, תסתכלו. המאה השישית לפני הספירה. המוזיאון לארכיאולוגיה, כן? זה נמצא ארכיאולוגי. נערים בפעילות פיזית. זה חלק מהתבליט, יש עוד חלקים נוספים. אני הבאתי את החלק המרכזי שאפשר לראות שהאפשרות שרדו מעלה היא בהחלט מי שיצקי ראה את זה ולקח מכאן את התנועות. בואו עכשיו אחד, תסתכלו על מוג'יבו, מי שיצקי, אוקיי? תסתכלו על האמצעי ועל התנועות של מי שיצקי. עוד אחד, כן? אפשר לראות. זה באמת השילוב הזה שהפעים את כולם ועד היום מפעים את האנשים בין הצידי והפרונטלי, שזו תנוחה בלתי אפשרית לגוף האנושי, אבל אנחנו מכירים אותה היטב מהציור המצרי ומהציור והפיסול והאומנות היוונית הארכאית שהושפעה ממצרים גם. עוד אחד נראה, כן? עכשיו, מה שמרתק, מה שמיז'ינסקי עושה, רק על זה יכולנו לדבר עכשיו כמה שעות טובות, זה איך הוא לוקח את הפוזיציה הגופנית הבלתי אפשרית הזו, והוא מכניס אותה לתנועה, כן? והוא בודק אותה, שימו לב, בפוזיציות שונות של הגוף, של השרירים, של העצמות וכן הלאה. והכל נקי. אבל בזכות העבודה הזו, הריקוד מלא, הוא טעון מאוד מבחינה רגשית וטעון מאוד מבחינת הבאה. וראינו אפילו בקטע הקצר של מורה ומבצע כל כך יפה, גם טעון מאוד באירוטיקה ובגופניות. שמענו את השיר, לא פלא שרדו התחבר לזה כך. כן, עוד אחד החמון. כן. עם הצעיף, הצעיף, החושניות, החושים. ואם אתם קוראים בשירה של רדו, בכתיבה שלו, שאני מבינה שעוד מעט נשמע עליה, אלה מתאמים שדיברו אליו, הוא חווה אותם והוא כתב אותם. אני חוזרת לרגע לאותו טיול, כמובן שכשיצאנו מהמוזיאון, גם קניתי העתק של התבליט והוא תלוי בביתי, אז תזכור את רדו קיימת שם כל הזמן. וכמובן שאני חוזרת ומראה את ההוכחה של רדו בשיעורים ובהרצאות שלי. בקיצור, המנטור המוכר תלמידה בקפידה, בכפידה, עדיין חי וקיים בתוכנו. לסיום אני רק רוצה לומר משהו אפילו קצת יותר אישי. אני שמחה מאוד שזכיתי להכיר את רדו. ושהיו לי כמה שנים טובות ליהנות ממנו ומעולמו. הוא היה, הוא עדיין, והוא ימשיך להיות מודל בעיניי. תודה רבה. ב-1995, בתוכנית הרמת מסך בסוזן דלל, בהפקה, זה היה שנה אחרי מותו של פליני, וכל ההפקה של הרמת מסך הייתה בהשראת פליני, זאת אומרת היוצרים. ואחת היוצרות שהשתתפה בערב הייתה הבימאית והכוריאוגרפית עופרה לוי יהודאי. ועופרה הכירה את רדו, האמת שאני אפילו לא יודע מאיפה,
אבל היא הכירה אותו מהספרייה, וזיהתה בו איזה תיאטרליות שכנראה קסמה לה או עניינה אותה, ונראתה לה מתאימה להפקה שלה, שקראו לה הפקה בשם חורף. והיא הציעה לרדיו. ורדיו הסכים. ורדיו תמיד היה לו איזה צד כזה תיאטרלי, ופתאום היא נותנת אותה במה עצמה, תמיד הוא היה בכל מאחורי הבמה, כמבקר, כזה שמקדם ומעודד, ורדו עלה על הבמה וגנמת את זה גם. אז אנחנו נתחיל עם הקטע של רדו מתוך חורף, שבו חורף המוזיקה הייתה בעצם סוג של קולאז' מוזיקלי, שהיה בו גם מין שילוב, בעצם אחד הדברים אפרופו הבלי רוס שאנחנו נדבר עליו לא מעט, זה היה אינטרדיסציפלינריות הזאת, של שילוב של תיאטרון, מחול, ציור ויוצרים שפועלים יחדיו. אז גם ההפקה של עופרה בעצם הייתה מין דבר כזה, חיבור של מחול ותיאטרון וסייף וכל מיני דברים משולבים יחדיו. אנחנו נראה את הקטע הקצר הזה, ואחרי זה עופרה עצמה תעלה ותספר, ונסיים לראות קטע קצר מתוך חורף. Thank you.
שלא ראיתם בסוף שתפקד על הבלונים, אז הם עוטפו אחריו. את חורף יצרתי בשנת 1995. בשנת 1994 אבי נפטר. את חורף 1994 נבליתי במסדרון בית החולים. בשהייה מאוד ממושכת בבית חולים זה נחשף להמון סבל, צער וכאב. אבל בין כל הסבל והצער והכאב הזה, כמו ברקמה מדינה שזורים חוטים מזהב עדין של יופי וחמלה. את חוטי זהב עדינים האלה של יופי וחמלה רציתי להעביר על הבמה. משימה לא פשוטה. היו לי בראש תמונות שהתרוצצו. תמונה אחת הייתה של רגדנים לבושים ולידי חושב כבדים וזוהרים, מרימים ידיים על השמיים ומחכים לשמשות זוהרות שירדו אליהם. הייתה לי תמונה של הרגדנים עוברים מהבמה בבגדים אפורים במחול ולא מחוות, והייתה לי תמונה אחת של איש בחורף ימיו. באותו זמן נהגתי לבקר בספריית בית אריאלה, אז יום הלכתי לספרייה. כשסיימתי את ביקורי שם, ירדתי לרגע לספרייה המחולה. כשירדתי למטה, אני זוכרת את התמונה הזאת, ראיתי את רדו יושב רחון על השולחן, ושמתי לב לכפות הידיים שלו, שהיו מאוד ארוכות ועדינות, וידעתי שזה האיש שיוכל להעביר בצורה מעודנת ואינטליגנטית את הרגש הזה של היופי שאני מחפשת. טוב, אבל פחדתי לפנות אליו. אז חזרתי הביתה ונזכרתי שידידי אלון אבידן, שהוא היה גם שותף ביצירה, מכיר אותו. התקשרתי אליו, התייעצתי איתו, וביחד החלטנו ללכת למחרת אלרדו לספרייה ולשאול אותו. מחרת הלכנו לספרייה, דיברנו איתו, הוא שאל שאלות, הוא רצה לדעת על מה ההופעה, סיפרתי לו, ולמרבית ההפתעה הוא מיד אמר כן. זה מפתיע. טוב, התחלנו חזרות. החזרות עם רדו, זאת הייתה ממש חריגה. הוא הבין בדיוק מה אני רוצה ממנו. הוא נכנס לתוך הראש שלי, וגם הייתה לו הבנה מוזיקלית יוצאת דופן. אז אני רוצה להגיד לכם שלעמוד על במה כמעט 4 דקות לבד, בלי שיש לך ארסנל צנועות מאחוריך שאתה יכול להתחבר מהם, זה דורש דיוק מקסימלי ואמת. אתה לא יכול לזייף אפילו לשנייה. וכזה היה עוד כל תנועה שהוא עשה, כל הפניית מבט, כל מחווה, כל עפעוף, היה מחושב ומדויק. לא היה שם שום פיפס של אימפרוביזציה. וגם עם המרקדנים, הוא הסתדר ממש מצוין, חזרות היו ממש כיפיות, יש לו חוש הומור וצחק המון, והוא היה מסור לעבודה, והוא גם תמך בנו. פסטיבל ברמת מסך שבו הופיעה עבודה, זה פסטיבל מחול מיינסטרים לגמרי שמופיע בסודן דלל. חשוב לי לציין את זה, כי היום אני חושבת שרדו היה ממש אמיץ. לעמוד בפסטיבל מיינסטרים של מחול, לא פסטיבל אקו, לא פסטיבל פרינג' שיש כל מיני דמויות, ולהיות חשוף לכל אושיות המחול בארץ שעומדות ומסתכלות בו, לדעתי הוא היה ממש אמיץ. אבל ההפתעה הגדולה הייתה בזמן ההופעה. כשרדו עמד על הבמה, הייתה דממה בקהל. לא נשמע רחש, תמיד יש יולים, כלום. היה מין קסם כזה שרדו יצר עם הקהל. ובסוף הקטע, כשהבלונים רדפו אחריו, היה צחוק אדיר בקהל. כלומר, נוצר קסם שלא נוצר לעתים קרובות. בקטע שהוא היה פשוט הוכחות בימתית מדהימה. לא היה איש אחרי הופעה שלא ניגש אליו ושאל אותו, מאיפה מצאת את השחקן הזה? איפה הוא הגיע?
מה הוא עוד עושה? הוא היה ממש מדהים. כדי לחזק את מה שאני אומרת, אני אקרא קטע מביקורת שכתבה גבי אלדור, ביקורת מאוד טובה על העבודה. אני אקרא את הקטע קצר שבו היא מספרה את הרדיו. גם בדמותו של האיש הזקן, רדיו קלפר, המהלך לבדו על הבמה, יש את החסד הזה של יופי חסר פשר. אז תודה רדיו.
אופה, האמת שזו עבודה מדהימה, באמת, כאילו כשישבתי עם מיקי שבוע שבוע בספרייה להסתכל על זה, אמרתי, מאסטרפיס, כאילו זה, היא עלתה לצערנו לא המון פעמים, אבל היא פשוט, זו הפקה יפהפייה של שילוב של תפאורה ומחול ומוזיקה ורדיו. אז כל הכבוד אופה. ואוקיי, אנחנו נמשיך עם קטע פסנתר מתוך פרז. פרז זה עוד אחת ההפקות של הבלרוס. הבלרוס וניז'ינסקי וכל חבורה וכל הזמן ריחפו בחלל הספרייה. רדו הרגישו קצת איזה דיאגילם, דיאגילם במקרה משלו, היה אינטרסריו של הזה, שתפתח כל הזמן גם כישרונות ואמנים וכיאוגרפים. אז רדו היה איזה קצת מין דיאגילם כזה, ושוב הרוח של הבלרוס שם נחפה כל הזמן. והקטע הרפסנטר שנשמע עכשיו הוא מתוך פרד, שזה הפקה של הבלרוס מ-1917, בעיצומה של מלחמת העולם הראשונה. עכשיו, כשאתה קורא את הרשימה של המשתתפים בהפקה הזאת, זה בערך חמשת המשתתפים המרכזיים, זה פאבלו פיקאסו, ז'אן קוקטו, גיום אפולינר, ליאוניד מסין ומוזיקה של אריק סאטי. עכשיו, כולם יוצרים את ההפקה הזו ביחד, באותה עת. עכשיו, צריך לזכור שכולם עדיין לא ז'אן קוקטו, גיום אפולינר, פאבלו פיקאסו וזה, אלא באתי להגיד רדו במקום תיאדיר. הדיאגילם מריח אותם שהם עוד קטנים ואומר להם, תפתיעו אותי, והם מפתיעים. זאת אומרת, זה סוג של בלט שהוא קוביסטי, פוטוריסטי, אבנגארד, שם גיום פולינר שכותב את התוכניה לראשונה טובת המושג סוריאליזם. בקיצור, הפקה והסיפור עצמו זה בעצם תהלוכה, תהלוכה של, של קרקס, שבעצם רוצה למשוך את הקהל שהגיע לקרקס. אני רוצה להזמין שני פסנתרנים, את טל סמנון ואיליה פרסקין, שינגנו לנו את המוזיקה של אריק סאטי מתוך פרד. עכשיו, ברקע אתם תוכלו לראות את התלבושות. ופיקאסו בעצם עשה את התפאורה, הוא עשה את התלבושות ועשה את הציור מסך. ושוב, הדברים האלה הזינו כל הזמן אחד את השני, זה הזין את הציור שלו אחר כך. אז אני מזמין אתכם לשמוע את שני הסנטרנים הצעירים, וגם להתרשם קצת מההפקה של פרד. Thank you.
שוב נוצר הבונד הזה, אני בדיוק הייתי סטודנט לאומנות, במדרשה. סיימתי את המדרשה וככה עולם האומנות, לא משנה, היו קצת חיכוכים ביני לבין עולם האומנות, וחזרתי לריקוד, איכשהו לפני כן, קצת לפני הצבא, רקדתי. חזרתי לריקוד למרות שהייתי כבר יחסית די קשיש. וחשבתי שרד באיזשהו שלב, ב-93, הציע לי להצטרף לספרה למחול, כספרן, למרות שספרן זה לא בדיוק כזה, אבל בגלל שזו ספרייה נורא מיוחדת, עם וידאו וכזה, וגם חשבתי שאם אני רוקד, אז אוכל ללמוד גם תולדות המחול, והסכמתי, באותה תקופה פרשה גיל התולדה, אני חושב בטח חלקכם מכירים אותה, לגמלאות, ואני החלפתי את גילה, ורדו בזמן מאוד קצר הדביק אותי במחלות שלו, של הבלרוס, ומישינסקי, והצרפתים, הוא היה מאוד פרנקופיל. ואוקיי, ובמסגרת הלימודי הצרפתית שלי הייתי צריך להעביר איזו הרצאה, רפרט, כמו שכל התלמידים עשו, וכמובן בחרתי בעל. ואז העברתי את ההרצאה, והסתובבו לי בבית אחרי זה זירוקסים כזה עם צילומים של מישינסקי, ניז'ינסקי מספיק צילום שלו להקנית אותך, אז כאילו אני לא רוצה לתאר מה היה כשהוא רקד באמת. ואז התחלתי לעשות כל מיני סקיצות, ורדו ראה אותן ואמר לי, תמשיך, נעשה את הארוחה בבית הבאל. וזה היה באמת איזה סוג של רגע, אפשר להגדיר אותו כמכונן, שפתאום מישהו מאמין בך וביצירה שלך, ופתאום רוצה להציג אותך. ובאמת התחלתי באיזה פרץ יצירה די גדול, שחד היום, בזכות רד, במובן מסוים, ועשיתי סדרה שעסקה בניז'ינסקי, ואחרי זה, אחרי פרק זמן מסוים, אחרי שסיימתי את הסדרה הראשונה, עשיתי עוד סדרה שעסקה בניז'ינסקי, והיא הוצגה ב-98 בתיאטרון ירושלים. הקטע הקצר שעכשיו אני אומר לכם, זה כתבת טלוויזיה בערוץ אחד שהייתה על התערוכה הזאת היא שבה אני מדבר באיזה סוג של פשן על ניז'ינסקי ועל הנורה, שזה היה שוב, זה הפשן של ביקוטי רדו. הקטע הקצר שמשולב בתוך הקטעי מחול שמשולבים בתוך הכתבת טלוויזיה הזאת של סיגלית בנאי, מתוך סרט נורא מעניין שנקרא פינאל. כשניז'ינסקי כבר היה במצב, ניז'ינסקי בערך בגיל 30, פרצה לו סכיזופרניה, עד מותו בעצם בגיל 60, הרקדן הענק הזה היה בעצם דמות קטטונית שלו בקושי זזה ובקושי דיברה. ובשלב מסוים הפגישו אותו עם סרג' ליפאר, שסרג' ליפאר היה רקדן בלרוס. וסרג' ליפאר רקד לפני ניז'ינסקי את כל הריקודים שתוך רוח עברת, אחר הצהריים של הפון, כאילו ניסה אולי משהו יזיז את ניז'ינסקי מתוך זה. היה שם באותו אירוע גם צלם של הלייף מגזין, ובאמת ברגע נתון פתאום ניז'ינסקי עשה ככה וככה, וקפץ את הקפיצה הענקית שלו. עכשיו ניז'ינסקי היה ידוע בקפיצות, זאת אומרת אנשים לא הבינו מה, היו בטוחים שיש שם איזה מקפיצה או משהו, והוא אמר, אני פשוט קופץ, נשאר קצת למעלה, כאילו. אז בסרט הזה, בפינל, יש
שבעצם הוא שחזור של אותו אירוע, והוא משולב בתוך כתבת הטלוויזיה, קטעי המחול שמשולבים בה. ואני קצת יותר צעיר ואיפה. טוב, הנה סיפור קטן על צייר. צייר הרוצה להיות רקדן, וכך הגיע לאחד הקלאסיקונים הגדולים של אומנות המחול. סיגלית בנאי מראה ומספרת. בימים אלה מוצגת בתיאטרון ירושלים התערוכה אנטומיה של מיתוס, של האומן שי עבדי. נקודת המוצא של הציורים היא דמותו של הרקדן האגדתי מראשית המאה, וסלב ניז'ינסקי. אז זה היה בלט קלאסי, כאילו שהיה מין כזה הכל ארוך כזה ועגול, פתאום הוא בא ויוצר בולט שהכל עובד על שבור. עכשיו, בדמות הזאת, בתוך החיים שלה, נכנסים המון דברים, שופכים אותה מעבר להיותה לכוכב ענק, גם לכוכב טרגי. כי בעצם הוא סיים את 32 שנות חייו האחרונות בבתי חולים לכל מיני מוסדות. למרבה הצער, אין שום תיעוד קולנועי של ניז'ינסקי רוקד. יש רק צילומים סטטיים שבהשראתם יצר שי עבדי את התמונות שכאילו מנסות הן לבקוע את המסגרת ולהתחיל לרקוד. לקח את הגוף ולחתוך אותו. אם אנחנו רואים פה, אז יש באמת עבודות שזה רק חלקי גוף, שזה רק קטעים של הגוף. זאת אומרת, הוא לוקח את הצילום וקוטע אותו, ואז מתחיל לחשוב איך אני עובד אליו, בונה את הקומפוזיציה, בונה את הדמות, את התנועה של הדמות, ואז להתחיל לעבוד עם החומרים והצבעים, ולפעמים להשתמש בעץ עצמו, זאת אומרת, כעבודות עם על עץ, ולפעמים לא לצבוע את העץ, ולהשאיר אותו חשוף, ולתת לו את הכוחות שלו. אני תקופות די ארוכות כי רסקתי במחול. רקדתי. לפחות בתערוכה הזאת, בתערוכה הקודמת, זה היה איזה סוג של פיצוי. אם אני לא רוקד, אז אני עוסק בריקוד, ואני מנסה להעביר דרך הציור שלי מין ריקוד. זאת אומרת, אני יותר איזה כוריאוגרפיה כמעט. זאת אומרת, בסך הכל בסדרה הזאת של התנועות, גם אפשר כמעט כאילו יש איזו דינמיקה של תנועה שהיא כמעט כמו כוריאוגרפיה. אמנות הריקוד והציור. אוקיי. הדוברת הבאה היא בעצם אחת הדמויות שלא הכירה את רן. וזאת חוקרת הספרות והשירה, דוקטור חמוטל צמיר, שמלמדת במחלקה לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון. עכשיו, היה לי חשוב שדווקא באמת מישהי שלא, זאת אומרת, מי שדיבר הרבה והיה מוציא לאור של הספרים של רדו, היה אילן שיינפלד. זאת אומרת, כתב מספר פעמים ודיבר על רדו. חמוטל, ביקשתי ממנה שפשוט תקרא ותוכל לדבר ולהגיע לאיזה תובנות מעניינות על השירה והספרות של רדו, כי רדו מאוד היה חשוב לעניין הזה שהוא באמת שהוא סופר ומשורר, ושהוא בעצמו גם יוצר. זאת אומרת, הוא היה יוצר מאוד מאוד חרוץ, שקטן בשקדנות רבה. אחד הדברים אולי שהוא השפיע באמת עליי, זה העניין הזה של המשמעת, של לעבוד, שצריך לעבוד כל הזמן. אתה מפרסם פה, מפרסם שם, לא מפרסם, אבל לעבוד צריך כל הזמן. זה באמת הוא חדיר כזה. הוא באמת היה מאוד קורא, הוא הוציא שלושה ספרים, שני ספרי שירה בספר פרוזה אחד, למרות שהיו לו עוד שירים רבים, גם מהתקופה שעוד היה ברומניה. צריך לזכור, לפני שאני שרד, הוא בעצם עלה לארץ בגיל 40 פלוס, 42. זה דבר מאוד חשוב. כן. עכשיו, יש פה את סוסי, החברה שלו מהפקולטה בבוקרשט, והוא לא ידע מילה בעברית, הוא ידע שתי מילים, מלפפון ובית כיסא. עכשיו, לאיש שלא יודע מילה בעברית, ושכל העיסוק שלו בכתיבה ובשפה, לבוא למקום שהוא לא יודע שום מילה בעצם, ולרצות לדעת, ולרצות לכתוב בעברית, ולכתוב שירה בעברית, זה כאילו חצי הפציעה מסוף, זאת אומרת. אילן שיינפלד הגדיר אותו כמשורר בעל נס בעצם, כמישהו ש... כאילו, מאיפה בעצם הוא היה יכול לכתוב שירה בעברית שהוא... כי הוא לא ידע עברית, זאת אומרת,
גם העברית שלו הייתה רצוצה, אבל זה היה באמת איזה סוג של נס. אני מזמין את דוקטור חמוטל סמין. ועכשיו ששמעתי את כל האנשים שכן הכירו אותו, אני רואה שאנחנו... תודה. מדברי, שומעים? שבאמת אנחנו... יש פה כמה דמויות קצת מאוד אולי שונות זו מזו. זה מעניין. כשהתחלתי לקרוא בספריו, התחלתי, משום מה, דווקא מספר הפרוזה שלו, יהודים בעל כורחם. ונסחפתי למסע המרתק שרד הוא עורך בו, בין זיכרונות, מחשבות, בין תחנות וחייו, אנשים שהכיר, ספרים, סרטים, דמויות מן ההיסטוריה, התרבות, הספרות וגם המחול. בפרק הראשון, למשל, הוא מספר על ידידותו עם ארכיאולוג שגילה אתר קבורה של לגיון יהודי. בצבא הרומי שכבש את, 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 את רומניה לפני, באחת המאות הראשונות לספירה, אני לא זוכר אותי בודק. גילוי שהוביל את רד הוא לאתר עקבות יהודיים בהיסטוריה ובשפה הרומנית, כמו נסיך בשם דן וכמו המילה דודה. השלטונות הקומוניסטיים הרסו את המצבות היהודיות ולקחו את כל הצילומים. לשרידים לא נשאר שריד. מלבד העדות ששמע רדו מידידו. בפרק אחר הוא מספר על דמותו של ברונו בטנהיים, הפסיכואנליטיקן וחוקר המעשיות ששרד את השואה. פרק אחר עוסק בסופר הצרפתי-יהודי רומן גרי, לשעבר רומן קאצ'ה בליטאי, שהוא גם אחר כך היה הסופר בשם הבדוי אמיל אז'אר, ועל ספריו, והסרט כל החיים לפניו שנעשה על פי ספרו, ועל הכוכבת שלו סימון סניורה, אף היא יהודיה במקור. פרק אחר עוסק בזמרת הצרפתייה ברברה. פרק אחר מספר על ביקור שלו במוזיאון לאומנות בפריז על שם ניסים דה קמונדו, אספן יהודי שהפך את ביתו ואת אוסף האומנות שלו למוזיאון, ובחתנו של דה קמונדו, מדען סלומון ריינאך, ששנים אחר כך גילה רדו, שהוא שחיבר ספר אומנות שהשפיע עליו עמוקות בילדותו, שלימד אותו את אהבת היופי. זה לא כל הפרקים, אבל זה הרוב. כל השמות, הדמויות והסיפורים האלה חוזרים ומתגלגלים בחייו של רדו, חוזרים אליו בתקופות שונות ומתגלים כל פעם בצורה אחרת, וגם מגלים לו כל פעם משהו אחר על עצמו. כולם יהודים שיהדותם מוסתרת באיזשהו אופן. מוסתרת אבל מתגלה, או אולי מתגלה כמשהו מוסתר, מבצבצת מן היצירה שלהם ומחייהם. היהדות מתגלה כאן כסימן סמוי. או סימן בריבוע, שרק סימן של הסימן נשאר על פני השטח. סימן של ההיעדר. היא מתגלה כמשהו שאי אפשר להגדיר, לראות, להבין לגמרי. אני מצטטת, היהדות היא משהו שבכל פעם שאני מנסה לגעת בו, אני מכיר אותו, חש אותו, אבל הוא תמיד בורח בין אצבעותיי, כמו האוויר שאתה נושם אותו בקיומו ונחנק בהיעדרו. אבל לעולם אין לי אותו. האוויר חרף כל ההגדרות הכימיות והפיזיקליות שלו נשאר לא מוכר. סוף ציטוט. והסימנים האלה הופכים, או שמרד הופך אותם, לסימנים של יהדותו שלו, שגם היא מבחינתו ספק קיימת, ספק נעלמת, ספק ידועה, ספק מורגשת, ספק אלומה, חומקת בין האצבעות. האם היא הרגשת הפחד שהייתה משותפת לו וליהודים רבים בארצות מסוימות בתקופות מסוימות? האם היא הרגשת השונות או הזרות, הטובה או הרעה או שתיהן גם יחד? האם היא נמצאת בתוכו, או שמא היא משתקפת דרך גורמים חיצוניים? ושוב אני מצטטת, האם אפשר לשאול מישהו מהו טבעה של היהדות? את מי? אין לזה שום תשובה הגיונית פרט ל"תסתכל בראי", או "תסתכל עליי", או עלינו. אבל אז רואים רק בני אדם, יפים ומכוערים, צעירים וקשישים, ישרים ועקומים, לעולם לא יהודים. מצד אחד, רדו נשמע כמעט אובססיבי בחיפוש הזה, אחר ביטויים של הסוד הזה של היהדות כסוד. אבל מצד שני, הוא לא באמת רוצה לחשוף אותו. הוא בעיקר, כך נראה לי, רוצה לחשוף את עצם החמקמקות שלו,
את הסימנים שהוא משאיר אחריו ומסביבו, הסוד, כסימנים שמוכיחים שהסוד עצמו לעולם יישאר בבחינת סוד או אוויר לא נראה, לא מזוהה, לא מוקדם. מצד אחד התהליך הזה של חיפוש מתמיד ושל גילויים מתמידים, של סימנים של סימנים, קשור לגמרי לביוגרפיה הפרטית של רדו עצמו, לא רק יהודי באירופה, ברומניה, באמצע המאה ה-20, אלא גם באופן ספציפי כיהודי, כהומו וכאינטלקטואל בארץ קומוניסטי. אבל מצד שני זה הרי לא רק הוא, במובן מסוים זהו גם נדמה לי מצב היסוד של היהדות בעולם המודרני וגם בציונות ובישראל. מצב שבו הלאומיות והחילוניות הן תו התקן, כביכול, כשכל זהות אחרת שהיא לא בדיוק לאומית, או שהיא טרום לאומית, או שהיא חוץ לאומית, נחשפת דרך האופן שבו הלאומיות והחילוניות, וגם האנטישמיות, משקפות אותה דרך האור שהן מחזירות עליה ואליה. המושג יהדות עצמו הפך למשהו לא ברור מתעתע שההגדרה שלו והגבולות שלו חמקמקים ונתונים בשינויים מתמידים. ויחד עם זה, דומה שאצל רדו, התהליך הזה, הוא לא רק חלק ממצב, חלק מהזהות שלו, ממצב זהותי, היסטורי, פוליטי, אלא גם מנגנון נפשי קיומי, שקיים בו ושמקיים אותו, ולא רק שהוא בגולה, ולא רק ביחס ליהדות שלו, אלא גם בארץ וגם בהקשר של ההומוסקסואליות שלו וגם בהקשר של המחול. כי כשרדו הגיע לארץ לראשונה, כפי שאמר קודם שי ושקראתי, היה זה לשם ביקור בלבד, אבל הוא נשאר כי הרגיש בבית בנוח. אפשר היה לצפות שכאן התבטל מנגנון ההסתרה, כי הסוד של היהדות חשוף וגלוי, ושבגלל זה אולי היה לו נוח, כלומר אפשר היה לצפות שהוא חש הקלה שעכשיו הוא כבר לא צריך להתחבא. אבל באופן אולי מפתיע, אולי פרדוקסלי, נראה לי שהמנגנון הזה ממשיך להתקיים, ושהדינמיקה של שכבות, של התחברות מצד אחד ושל חיפוש אחר סימני הסימנים של סודות חמקמקים, הדינמיקה הזאת כמנגנון נפשי קיומי נוכחת גם בשירים שכתב בעברי, אבל בעיקר עכשיו בהקשרים של ההומוסקסואליות והמחול. אכן הדינמיקה הזאת נמצאת כבר בכותרת של הספר הראשון שלו, צעדים של צבי. צעד הוא תנועה, משהו חמקמק במהותו, שאי אפשר לשים עליו את האצבע. כמאמר הביטוי, או ליתר דיוק, ברגע ששמים עליו את האצבע, בעצם עוצרים אותו, מבטלים אותו, הופכים אותו למשהו אחר, הוא כבר לא צעד. מה שכן אפשר לשים עליו את האצבע הוא העקבות שהצעדים משאירים, או יכולים להשאיר. אבל אם אלה צעדים של צבי, קטנים, עדינים, מהירים, חמישיים, גם זה לא בטוח. ואם אלה צעדים של צבי, הרי שגם הם עצמם תודה. הרי שגם הם עצמם, עקבות של הצבי, ככינוי מקובל אהוב בשירת האהבה ההומואירוטית של ימי הביניים. כלומר, כבר הכותרת יוצרת שלוש שכבות שמכסות זו על זה, זו על זו, או שמובילות זו לזו, כל אחת חמקמקה באופן אחר. ואכן, רבים משיריו של רדו עוסקים בפער בין מה שרואים למה שלא רואים, בין מה שקיים למה שאולי היה והשאיר סימנים, או מה שיהיה ועדיין לא הגיע, וקיים רק במחשבות, בחלומות. למשל, בשיר שעל שמו קרוי הספר כולו. השורה הפותחת, כבר זמן רב אתה זורם בדמי, בעצם חוזרת על ביטוי מהשפה המדוברת, המשמש לתיאור המתאר משהו שמוכר לנו באופן מוחלט ושייך לנו באופן טבעי, נגיד, הכדורגל זורם לו בדם. אבל בה בעת, בקריאה מילולית, מה שנקרא ריאליזציה של המטאפורה, הנמען האהוב מתואר בו כמשהו שאי אפשר לראות או לזהות מרוב שהוא פנימי, בדם, ואולי גם בגלל שהוא, כמו הביטוי צעדים של, הצירוף צעדים של צבי, נמצא בתנועה מתמדת, זורם. ובשורות הבאות, אני מצטטת, התגעגעתי אליך בלי לדעת כשחלמתי על שמש, כשחיפשתי פירות בעצים בלי פריחה, כשבחורים עם צעדים של צבי נראו לי כחלום ולא גוף. אם בעצים אין פריחה, אז ודאי שאין להם עוד פירות, אבל דווקא את הפירות הוא מחפש. בחורים עם צעדים של צבי נשמע כמו משהו אמיתי, מוחשי, שאפשר לדמיין אותם ואת המבט עליהם, אבל הם נראים לא כחלום ללא גוף, אולי בגלל שהם לא מושגים או בגלל החמקמקות של התנועה עצמה, היו ואינם. ובשיר אחר אני מצטטת, צעדיי מכירים רק את הגשרים, הדרך בין לבין, הליכה לקראת הציפייה, תמיד תלוי בין שמיים למים, קשת מתוח בין מה שהיה לי, אם היה לי, לבין מה שיהיה לי, אם יהיה. כמובן המשפט תלוי בין שמיים למים, הוא איזה הסתה או וריאציה משמעותית לביטוי תלוי בין שמיים לארץ, שפירושו גם
הביטוי תלוי בין שמיים למים, גם תלוי בין המילים שמיים למים, שהן כמעט זהות כמובן. בספר האחרון שירים אסורים, בשיר מדם בוברי סמוע, הוא כותב, אני חולם לעצמי חיים של משחק מחבואים בין מדפים עמוסים ספרים. אני מדלגת כי רק ביניהם הוא יכול לצעוק את כאביי, את כעסיי, דרך מילים שאחרים העזו לומר. וכך להישאר לא מוכר, אדיש, מנוכר, עטוף, בגלימה רחבה של אלמוניות, במעיל חם של אפרוריות. בשיר אחר שנפתח במילים הפחדים שאנו שומרים, קבורים בעצמנו, הוא מתאר את עצמו כקונחייה, שבתוכו, ציטוט, נוצרת פנינה יקרה, עגולה עם צליל צלול של התגלגלות במעצרה הסודית, עד שלבסוף הצנף יישבר, ואז נשאר עם החלום על גרגל רצון. בשיר שעת גילוח הוא מתאר את המבט בראי כציטוט חיפוש אחר כתב תולדותיי, והוא מעורר את השאלה, ציטוט, האם לא גנבתי אותם מחייו של אחר. בשיר אגוצנטריות מהספר שירים אסורים הוא מצטט תיאור של מבנה כדור הארץ כפי שהוא מתואר בספר גיאולוגיה. אני מצטטת, כתוב שכך בנוי כדור הארץ, שכבה ועוד שכבה נאספו והסתדרו באין ספור שנים מלחץ הכובד של עצמם. והתיאור הזה, הוא אומר מיד בהמשך, הוא בעצם דיוקה של עצמו, שכבה ועוד שכבה נאספו בי. סוף ציטוט. ואולי המנגנון הזה של השכבות המשיך להתקיים ולפעול גם בארץ, למרות שכאמור היה נראה צפוי אולי שיתבטל, דווקא בגלל שכאן הזדמנה לו בעצם זרות חדשה, זרות נוספת, שהיא כמו שכבה נוספת שאפשר גם מאחוריה להתחבא, או שאפשר לעטות אותה כמסכה. והזרות הזאת היא בראש ובראשונה לשונית, כפי שיש כמה וכמה שירים שעוסקים בה שפה, למשל השיר מגע, אני מצטטת, נגעתי במילה העברית כמי שנוגע בגופו של בחור שפגשתיו לראשונה. מישהו שאי אפשר לראות את פניו בחושך. המילים העבריות הן בשבילו מילים אילמות. ציטוט, התאהבתי באלמונים במילים ללא תוכן. ממבט ראשון, מבלי להבין או לדעת, רק בגלל קסמות של החושך. המנגנון הזה הוא בעצמו תנועה מתמדת של התחברות ושל חיפוש, של התכסות במסכות ושל חיפוש אחר הסוד שמאחורי הסימנים. זו התנועה שמניעה כמדומה את רבי, ככה נראה לי בלי היכרות אישית, את חייו ואת תפיסת הזהות שלו וגם את היצירה. בשיר פורקן למשל הוא מתאר את המילים כקדים, זה חלק ממחזור מאוד יפה לדעתי של שירים על קדים. הוא מתאר את המילים כקדים שדווקא לא מלאים בשום דבר, אני מצטטת, אני נוגע בקדים לא כדי לשתות מהם, לא כדי להסתיר בהם אוצרות שאין לי, סוף ציטוט, אלא הם דווקא ריקים, ומה שיש בהם נוצר דווקא מהיותם ריקים, צליל, ציטוט, אני נוגע בקדים רק כדי לשחרר מהם את הצליל שדרכו אוכל להחזיר את רחש בריאת העולם. כלומר, דווקא מתוך הריקנות של הקדים נוצרת המנגינה האומנות. ולכן רדו לא רק מדבר הרבה על מחול ואוהב מחול כמובן, ויודע וכולי, אלא המנגנון הזה עצמו קצת נראה לי דומה למחול. בשיר שכבר ציטטתי קודם, צעדיי מכירים רק את הקשרים, הבית האחרון אומר, צעדיי כבר מזמן שכחו ללכת. עד כדי כך שכחו, שאינני יודע אם הקו העגול של הגשר נותן להם להחליק או כפות רגליים הן שרוקדות בכבישים ישרים. תנועת הצעדים כרוכה בתפיסת המציאות, עד שהגבולות בין התנועה למציאות מתשתשים ואי אפשר להפריד ביניהם. זה כמו גרסה חיובית, הפוכה, של הביטוי הרקדן רע או הרצפה עקומה, כן? וזה גם מזכיר קצת את השורות המפורסמות משירו של ויליאם באטלר יייטס, משירו בין ילדי בית ספר, בתרגומות של שמעון זלמן, הו גוף מתנגן, הו מבט, כן, הו גוף מתנגן, הו מבט מצפלל, איך נדע להבדיל בין מחול ומחולל, How can we know the dancer from the dance? וכפי שכותב זלמן, על יייץ, המחול אצל יייץ הוא המדיום האומנותי המושלט, כי כל הווייתו בתנועה החולפת שהוא מצייר באוויר. אבל בשלב מסוים נראה לי שהמנגנון הזה הוא גם עצוב ואף טרגי, בעיקר נדמה לי בספר האחרון של רדיו שירים אסורים. שכן התנועה האינסופית של התחברות וחיפוש מתגלה כמעייפת, והסוג האינסופי שתמיד נעלם או חומק מהעין
מתגלה כריק המוביל למוות ומתקשר למוות. למעשה התפיסה הזאת מבצבצת כבר בספר הראשון, למשל בשיר רגוע, אני מצטטת, אין מה להבין מהסוף, אולי רק להתרגל לשים מסכה. אל דאגה, יש מתאימות לכל אחד ואחד. מסכה עם מבול של דמעות, עם שערה של צרחות, יש מסכה מאבן שתיקה, ויש גם את זאת הריקה. ובספר האחרון, בשיר שציטטתי קודם על מבנה השכבות של כדור הארץ, הוא מסיים את השיר בתיאור החומרים השונים המרכיבים אותו כערבוביה מעייפת. ובמחזור היפה על שירי הקדים, בשיר כל קד הוא רקדן, הוא כותב, והוא קיים, כל קד הוא רקדן, והוא קיים, ציטוט, אני מצטטת, קיים רק לרגע חולף, זרימה אל העין שמקבלת צורה רק בקד ההווה הנצחי. למעשה, לא רק זהותו ותפיסת עצמו של רדיו הייתה כאין סוד חמקמק שהוא מנסה כל העת להסתיר, לשמור אותו וגם לחשוף אותו בו זמנית ולהתעטף באלמוניות אפורית, נדמה לי, בתור מישהי שלא הכירה אותו אישית לפחות, שגם רדיו עצמו, כמשורר ואיש רוח מרתק שכל מעטים הכירו ומכירים בארץ, גם הוא עצמו קיים כמעין סוד חמקמק בתוך השפה והספרות העברית בארץ, ואני מודה לשי שבזכותו גיליתי אותו, זה סוד ששווה לגלות. תודה רבה. ולסיום, שי ביקש ממני לקרוא שיר, אז אני בחרתי את השיר. גניבה לחינם. אני הגנב שנכנס בשעה אסורה לבוסתן המילים. אני האיש שאיבד את אמונתו בפרחים, תכשיטים מזויפים שיופיים התמידי ומסך ערפל בינך לבין אחרים. אני עטוף בגלימת הפחד מתפיסתי בשעת מעשה, ממשיך לקוות למצוא בבוסתן את השיח הענף העלה האומר את האמת הנעדרת בין פרחים. אני רוצה לגנוב מה שאיננו שם. המילים משקרות בכל בוסתן. הן בלילה הזה גיליתי, אף קד של אמת לא מוסתר בשיכרון הירוק, וגם הוא אינו מוסתן אחרון. ירון, תודה לחמותיי ולסמיר. בהחלט היה מאוד מעניין לשמוע פרספקטיבות חדשות. מעניינות על השירה והכתיבה של רדו. אנחנו עדים לסיומו של הערב בעצם. אני רוצה להגיד כמה תודות ולסיים בעצם ברדו עצמו. רדו בשנת 98 הוציא את ספר השירה הראשון שלו, צעדים של צבי. ולהגיד לצאתו של הספר התקיים אולם צבתא בתל אביב, ערב שבו השתתפו אמנים ודוברים שונים, ובסיומו של הערב רדו עצמו דיבר, והודה לאנשים, וסיפר קצת על עצמו, ומשהו קצר, אז אנחנו עוד רגע נראה את זה. רדו בעצם יסיים את הערב הזה, רדו אהב את הדרמות האלה, גם בערבים של הארצות שלו, פתאום היה נעלם מאחורי המסך או כאלה דברים, אז זה קצת חיקויים. זול של רדו. אז אני רוצה לפני שאנחנו מסיימים בקטע הזה להודות קודם כל המון תודה לויקי המקסימה. כשליאורה מלכה מאוד צדקה, רדו ראית ויקי שהגיעה לספרייה, היא עלתה מרוסיה, היא לא יודעה כל כך עברית, והוא באמת היה לו איזה חוש כזה דיאק וקצת מין לזהות שהיא והיום היא מנהלת את הספרייה כל המורכבות והקשיים, אבל עושה עבודה מדהימה. וכמובן לאופרה ולליאורה ולחמוטל ולחנה. חנה, כן, כן, חנה הזאת, דרך אגב, מי שלקח את הקטלוג הזה, אז של תערוכה שהייתה לי של רדיו, באיזשהו שלב עושים תערוכה שהוקדשה לרדיו, וכאילו עושים את הסדרה הזאת, ומתוך איזה דיבור שם לרדיו, וכאילו פניתי לכל מיני עוצרים לגדר ברומן הטורף הזה, איזה משורר אומני נשכח, כאילו זה עושה דוקנות וזה. ואז חנה, שהיא הבעלים של גדר הצדיק,
אחרי שכבר כמעט ויתרתי בכלל להציג את התערוכה, היא באה והסתכלה על זה ואמרה לי, כן, נעשה את זה. זאת אומרת, בכלל באתי לה, הראיתי לה משהו אחר, והיא ראתה את זה ואמרה לי, נעשה את התערוכה. אמרתי לה, אמרתי באוקטובר, אמרתי לה, בטוחה? אמרתי, כן. אז התברר שבעצם הייתה לה איזו חמה רומניה שרד מאוד הזכיר לה, אותה. אז בזכות החמה רומניה של זה, אז הייתה תערוכה, מה? איך אלכס מזכירים לי. ותודה רבה לכם שבאתם לערב הזה. אז אנחנו נסיים בדבריו של רדו עצמו מאותו ערב ב-98. שצמחו בך יוצאים החוצה וקולים לבד אלה שלי ולא שלי ובעצם אלה שלכם. אז אדוני השופט, כל מה שהיה לי לומר כתוב. יש לי רק דבר אחד שאני מוכרח להוסיף להגנתי. תודות. להודות לאנשים מאוד קרובים אליי, ובסדר כרונולוגי הם אחותי, ושלושת החבריי בשנתיים שלוש, כשהתחלנו ללמוד באוניברסיטה בבוקרשט, ונמצאים כאן איתי, והיו איתי כל הדרך, ולאחיינית שלי. מפני, קודם כל להודות להם מפני שסבלו אותי, ואתם יודעים, אנחנו אנשים שכותבים די מפלצתים בחיי יומיום, חצי אוטיסטים, חצי היסטריים. מחוסר ברירה סופלים אותם. אני רוצה להודות לשני השחקנים שהופיעו כאן, ודרכם אני עובר לקבוצה השנייה של אנשים שאני רוצה להודות להם. ואני אומר דרכם, מפני שהם נמצאים עם רגל אחת בקבוצה הראשונה, שמבחינה כרונולוגית הראשונה, ולקבוצה השנייה. למה? מפני שאיך שגילו כאן, סנדרה היא בת דודתי, ואת ניקוניטאי הכרתי כצופה עוד משנות התחלת קריירה שלו כשחקן בבוקרשט, ואז הם שייכים לקבוצה הראשונה, אבל בו זמנית שייכים לקבוצה השנייה, שעליה אני אדבר קצת יותר. שייכים לקבוצה השנייה מפני שכשבת דודתי עזבה את רומניה, הייתה בקורונת בת 13-14, ולא חלמתי שיגיע היום שהשחקנית של תיאטרון הקאמרי ידקלם שירי שלי. ולא חלמתי ששיריי שלי יהיו אי פעם כתובים בשפה אחרת מאשר רומנית. ולא חלמתי שאי פעם השחקן שמחאתי לו כפיים מהחושק של אולם התיאטרון יבוא לכאן וידקלם בשפה ששנינו למדנו אותה והפכנו אותה לשפתנו. ובצד שני, הם שייכים לקבוצת הישראלית. לצערי הרב אני צריך לנהל פה ויכוח עם בן אדם שלא בין החיים. הבמאי זיכרונו לברכה, תיאודור תומאס, שאמר לי בערך שנה אחרי שעליתי ארצה, רדו, תדע דבר אחד, ידידים עושים עד לגיל 40. מעל גיל 40 כל האנשים שמכירים אותם אלה סתם מכרים. יש לי הגאווה להגיד שרכשתי
חברים טובים מאוד, וקודם כל להם אני צריך להודות, לאילן, שבלעדיו הסבר הזה לא היה קיים, לשי עבדי, שאיתו עובד יום יום, וסובל אותי כמו שאני סובל אותו. כל שאתם רואים מאחוריי, וכל אלה שנמצאים עוד רק בביתו, ואני מקווה שיום אחד יהיו מוצגים בתערוכה מכובדת מאוד, כמו שמגיע לו. למיקומה, חומה, חבר שעמד לידי, או גם היתר ברגעים קשים ושמחים גם יחד. ולהודות לכם שסבלתם הערב. תודה. תודה רבה שבאתם, ולהתראות פעם הבאה. תודה רבה. תודה, תודה. זה סוזי, חברה מאוד מאוד קרובה של רדו מבוקרסט, שליוותה אותו בין השנים הבאות. תודה, סוזי. תודה וערב טוב.